עכשיו לתעלומת מותו של מייקל ג'קסון. בני משפחת ג'קסון המורחבת מכונסים בביתו שבפרברי לוס אנג'לס, שם הם אמורים להכריע בכמה סוגיות מורכבות. חקירת המוות, ההלוויה, ירושה, חובות, חזקה לילדים, וזו רק רשימה חלקית. הנה הדיווח של שליחנו בלוס אנג'לס, גיל תמרי. אופרת הסבון של מייקל ג'קסון מסרבת לגבוע גם במותו. עכשיו כשהשחקן הראשי איננו, מחכבים בבני המשפחה. האחות ג'נט מגיעה בבנטלי לאחוזתו של מייקל. האמא מגיעה בג'יפ כדי להטיח האשמות ברופאו האישי של ג'קסון, דוקטור קונרד מורי. Did the doctor give him a shot? And then the person found Michael and called the doctor came back and tried to do CPR. We don't know. אבל כל הקרבות האלה מתגמדים לנוכח מפגן האבל בכל מקום. לכאן, לביתו של ג'קסון, מגיעים אלפים, מדליקים נר, משאירים מכתב, נוגעים ברגע. הרופא דוקטור מורי סוף סוף נתן עדות במשטרה כשהוא חמוש באורחי דינו. We've been assured by the LA PD homicide division that he is not in any way a suspect in the death of Mr. Jackson. וכמו בתסריט שכתב ג'קסון למותו, הזריקה שהכריע אותו הייתה ככל הנראה משכך הכאבים דמרול. משכך כאבים שג'קסון אהב במיוחד והעניק לו אפילו שיר. ועכשיו מתחילים כאן שני קרבות. האחד על הכסף והירושה של ג'קסון, שגדלה מאז מותו בקצב מסחרר, בשל ההשמעות הבלתי פוסקות של שיריו. והקרב השני, קרב החזקה על הילדים. המוני המעריצים שמגיעים לכאן לביתו של מייקל ג'קסון באים כדי להיפרד מאלילם, לגעת בהיסטוריה. אבל הם גם באים כדי לראות מקרוב את הטלנובלה על המשפחה המוזרה הזו, טלנובלה שממשיכה להיכתב בכל שעה ובכל רגע. ובסדרות הכוכבים בהוליווד הפכה מרצפת הכוכב של ג'קסון לאתר הנצחה רשמי למלך הפופ. גיל תמרי, בכניסה לביתו של מייקל ג'קסון, בלוס אנג'לס. ומשם בדיוק הוא מצטרף אלינו עכשיו בשידור חי ליד ביתו של מייקל ג'קסון. מה קורה שם, גיל? יעקב, זוהי הדלת, כאן זוהי אחוזתו של מייקל ג'קסון בלוס אנג'לס. כאן מאחורינו מתכנסים עכשיו בני המשפחה, ויש מחלוקת, מחלוקת פנימית, יעקב, לגבי מועד ההלוויה וסדרי ההלוויה. האח ג'רמן ג'קסון רוצה לעשות לוויה גלובלית בכל העולם, טקסי הזכרה בינלאומיים. לעומת זאת, אחרים בקרב המשפחה מבקשים לעשות טקסים צנועים יותר, פרטיים יותר, ויש כאן מחלוקת אמיתית, ולצורך כך, בעוד שש שעות תנחת בלוס אנג'לס, במיוחד מוושינגטון, הכומר השחון על שרפטון. הוא יבוא כדי לפשר. שרפטון משוכנע שצריך לעשות גם כן לוויה גלובלית, לעשות אקסטרווגנזה מאוד מאוד גדולה, והוא הולך לשכנע בכוח השכנוע המאוד ידוע שלו את כל בני המשפחה לחגוג בגדול את מותו של מייקל ג'קסון. בכלל, יש כאן הרבה מאוד ביקורת, מיקי ויעקב, על התקשורת בקרב בני המשפחה. הם טוענים שהתקשורת מבליטה יותר מדי את הצדדים השליליים באישיותו של מייקל ג'קסון, ולא מתייחסת אליו כגאון, כך הם אומרים שצריכים להתייחס אליו. איך היית מתאר את האווירה שם סביב הבית? מה שקורה כאן, מיקי, זה בעצם אנחנו עומדים צמודים תחנת טלוויזיה לתחנת טלוויזיה. יש כאן צוותי טלוויזיה מכל העולם. הספוט, המרווח שיש לכל אחד, הוא כמה סנטימטרים בודדים. כאן מאחורינו ממשיכים להתגודד משך שעות מאות מעריצים שבאים להדליק נר, להשאיר מכתב. זה הפך להיות כאן איזושהי חגיגה בינלאומית של אנשים שמגיעים לחלוק כבוד אחרון לאיש שהם כל כך אהבו והעריצו. תודה לגיל תמרי מאנסינו, קליפורניה. ליד לוס אנג'לס, תודה רבה. עכשיו לפרשת דודו טופז. כן.